שלוש השלוש, וואי, איזה יופי. חבל שאני רימוני, אם אין לי ריפור. הנה, אני רואה פה בנייה על הבית, דרו דרון, בנייה על הבית. איזה בנייה על הבית? אה, אוקיי. פה מימול יש בית, אני רואה בנייה על הבית. לא, יש גם בנייה בנורפיס, רק אל תהיה, שלא יראו אותך. אוי, נפלתי. אוקיי, צודק, אני רואה נורטיסט. יותר הגיוני שהם שם. יש שם אנשים? כן, בדוק יש שם אנשים. ראית? יש שם אנשים, כן, בנו עכשיו. אז בוא נכנס, עזוב את זה. יורים עליך? לא, אתה רוצה לקחת ימינה? לבית? אנחנו לוקחים ימינה, בוא נכנס תוך תוך. אבל לא להסתער עליהם, רוצה להסתער עליהם? לא, אנחנו נכנסים לזון. שהם מסתור. לזון, צריכים את האיגון, צריכים את האיגון. כן. הנה, הם באים, אני רואה אותם 60. 60. כמעט. יואו, פרקתי אחד. לא, לא, לא. בואו, בצ הם יורים טילים. אה, גנייד לאנצ'ר, שיט. לא, זה רוקט לאנצ'ר. קצו, קצו, אנחנו בפנים. לא, אתה חוסר אותי. תן להם בזוז טילים, תן להם. איפה הם? חייבים לבוא אלינו, די, משחק, די. יבוא פה. איפה הם באים או לא באים? הם לא באים, זה הם זורקים רימונים. אני זורק רימונים, זה לא יודע. אוי, פגעו בקצת. זהו. פגעו בהרבה, איי. בוא. ראון, חפה עלינו, חפה עלינו, ראון. אתה מת? אני מת. סומו. הוא מת לגמרי? כן, הוא מת לגמרי. זה, רימונים. זה, ניפול מה זה. לא, זה יסי. הוא לא הרג אותי. הוא סתם בזזות. אני עשיתי רפא אותו, יא זיינים. תוריד להם את הבניינים, רון, תוריד להם את הלמטה. מה שלום אחור? הם קוראים יוסי, תתכונן, הם יצטרכו לבוא, הם יכולים לבוא. איפה הם? וואי, הוא מסביב, וואלה, הם מסביב! הרגתי אותו, הרגתי אותו. רון, 2-2, רון. איפה? זה. בוא נסתער עליהם, לא? לא, חכה. זה 2-2, נו. תכין לי את הדברים. הנה, הם שם, רון, הם לא רואים אותי, אני בא להם משמאל נראה לי. תראה, תייצר עתק, אני משתייל משמאל. אני רואה להם. לא, הם זורקים, יורים עליי. זה הרי עושה, תמר. כן. הרגתי אחד. אחד לא דם, בוא כנס איתי, יוסי. כנס איתי, אני איתך. אני עוד, הוא נפל. הנה הוא פה לידי. יש! כל הכבוד!